מה קורה חברים וברוכים הבאים לערוץ חמסין, והיום יש לנו סרטון על ברול סטארס, וכמו שהבנתם מהכותרת אני רוצה לעשות את הסרטון הזה כמה שיותר קצר שבעולם. אנחנו פשוט נפתח בלי דיבורים, בלי עניינים. אני אראה לכם מה אני קיבלתי בחבילה מסין שהזמנתי אותה באתר אלי אקספרס. כמובן אם זה טוב הקישור יהיה מתחת לסרטון, אם לא אז פשוט אנחנו נזרוק את זה לפח. אז יאללה, בלי הרבה דיבורים, בלי הרבה עניינים, בוא לשולחן אנבוקסינג ונתחיל. אוקיי חברים, הגענו לשולחן אנבוקסינג, וכמו שאני אמרתי אני אעשה את הפתיחה הכי מהירה. זה החבילה המדוברת, יש פה דברים כמו שאתם יודעים של ברול סטארס כמובן, ואנחנו עכשיו נפתח, קיבלתי אותה מעלי אקספרס. אז יאללה, בלי דיבורים הרבה, כי אני אמרתי שזה יהיה הכי מהיר. יאללה, נתחיל לפתוח. קראתי פה קצת ואני אוציא אחד אחת להראות לכם, סבבה? יאללה, בוא נוציא. ודבר ראשון שאני מוציא מפה, הופה! יש פה מזה 8 ביט, נכון? יפה. אז מה זה בעצם הדברים האלו שאני הזמנתי? זה מדביקות, או זה לא מדביקות, תכלי זה גומי, אבל אפשר לשים את זה על טלפון מאחורה, על כל מיני דברים, זה כמו פאצ'ים כאלו, אתם יודעים, כאילו, כן, אפשר לשים את זה. לפי תמונות שבאלי אקספרס, זה על הטלפונים, אוקיי? אז זה 8 ביט. תראו איזה יופי. מה יש לי פה עוד? מה אתם אומרים? מוציא, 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 ויש לי פה את ספייק סאקורה, נכון? תסתכלו איזה יופי. גם אותו דבר. אפשר להדביק. סבבה, בואו נראה מה יש לי פה עוד. הופה, יש לי פה ליאון הכריש, איזה יפה הוא. כמובן, זה הכל, מדבקות, וקישור לזה עלה ממש גרושים. אז קישור לזה יהיה ממש מתחת לסרטון, אנחנו נראה. מי יש לי פה עוד? הופה, קרו פניקס, ממש יפה, נכון? יפה. מי זה? הלאה זה קרואו, נכון, אבל מעניין מה זה הסקין הזה. אז חברים, כל מי שמזהה את הסקין הזה, בבקשה תרשמו לי למטה בתגובות, כי זה לא סקין רגיל של קרואו, זה משהו אני חושב, הלאה, אני לא יודע להגיד לכם. כי בסקין אחר אני ראיתי הוא בצבע כתום כזה, פה הוא כחול. אז חברים, תרשמו לי איך נקרא בדיוק הסקין הזה, בבקשה, יאללה, בתגובה, אל תשכחו. מי יש פה עוד? יש לי פה ניטה וניטה פנדה ואת פנדה שלו דוב, נכון? הנה בבקשה. נמשיך. רגע, למה זה קטן? לא הבנתי, למה זה קטן כזה? זה קטן, חברים תסתכלו. אז תרשמו איך קוראים לדמות, אבל ממש דמות קטנה. מה זה הדבר הזה? וואי וואי וואי, חשבתי שזה כולם גדולות. מעניין, אני אברר את זה. מה זה? אז יש יהיה ארבע כאלו של קטנים? כן. ליאון הזאב, גם קטן. זה כאילו כנראה דברים מיניאטורים, אבל אתם רואים מה ההבדל בין זה לזה. לא שמתי לב כנראה. עכשיו אני אבדוק, חכו רגע. כן, תקשיבו, בדקתי בזה, זה נכון, היה רשום 2-3 סנטימטרים, וזה יותר גדול, זה 5-6. וואלה, לא שמתי לב, אבל לא משנה. דברים נחמודים. מה זה? אין מצב, אמור להיות פה עוד משהו. כן, הופה, מי זאת? מי מזה? נכון, זה סנדי היושנית קטנה כזאת. ואלה בסוף, אני אראה לכם אחרון אחרון, כמה שיותר מהר, מה זה אתם חושבים? נכון, זאת אמז, תסתכלו, אפילו שהיא קטנה, אבל עדיין מגניבה. אז חברים, זהו, היה לי 5 כאלו ו4 כאלו, זה מה שרציתי להזמין. אז חברים בבקשה, כמו שאומרים, אם בא לכם להזמין את זה קישור מתחת לסרטון, אז זה היה אנבוקסינג מהיר. אם תאהבו את זה אני אעשה על כל מוצר כזה ממש במהיר, בלי חפירות, בלי כלום, רק מראה וזהו, לא מסביר כלום. יש אנשים שלא אוהבים שאני חופר, אבל לאט לאט אני מסביר, סבבה? אז יאללה חברים, אהבתם את הסרטון? שימו לייק של מלאכים, תירשמו לערוץ אפילו פעמון, כמובן אל תשכחו לעקוב אחריי באינסטגרם, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי. ביי ביי.